שלום אנשים יקרים, אנחנו מאות תלמידים מבתי הספר הכפר הירוק ותלמה ילין, לקחנו חלק במיזם תרבותי שנקרא תלמידים שרים ומספרים את הסיפור המופלא של העם היהודי היושב בציון ובעולם כולו. מדינתנו משולה בעינינו לאפיפון השט בשמיים האינסופיים שהם הכפר הגלובלי הגדול, וממנו נמתח חוט שהוא תרבותנו, אשר הנוער שאמור להיות המדינה של מחר צריך להחזיק בו בכל כוחו. אולם החוט הזה, חוט תרבותנו, נמצא בסכנה אמיתית של התנתקות. כל נער שני אינו רואה את עתידו בארץ. וכפי שלמדנו לא מכבר, עמנו איבד פעמיים את ביתו בשל הפקרת תרבותו. הזנחת התרבות היא הזנחת ההווה וחיסול עתידנו. אנא, צפו במצגת ובסופה נאמר לכם איך להוציא את המיזם הזה מן הכוח אל הפועל. כל עוד הנוער לנו במולדת, קום יקום חזון עם ישראל. גם נוגע אלינו השורה הזאת בשיר, ולכל הנוער שבעצם במדינת ישראל, וזה חשוב מאוד שנדע בגלל זה את השירים האלה. שבאו אלינו ולימדו אותנו אותם, זה פעם ראשונה שבאמת שמענו אותם וחשבנו עליהם, וגם זה השירים שבעצם הקימו את המדינה, ואני חושבת שזה חשוב מאוד שנדע להכיר אותם. אני אישית, זה אומר לי שמחה, ושיש לנו כאילו התקווה, ושזה אנחנו כאילו אלה שנחליט על העתיד. קום יקום חזון עם ישראל. היה נורא כיף, וזה נתן תחושה נורא של עוצמה, כי זה היה כל כך הרבה ילדים שרים אותו שיר. אני חושב שזה מאוד חשוב לשמור על הכבוד של כל האנשים שהקימו את המדינה שלנו, בכך שנשיר ונזכור אותם. אני חושב שיש חשיבות שנשיר את השירים האלה, כי אם לא, אז כזה נאבד את השורשים שלנו. היה ממש כיף וממש נהננו. היה מאוד מרגש לשיר ביחד כולם. היינו צריכים להסביר להם בעצם על מה הם שרים. הם אפילו לא ידעו את זה. זה היה החלק העצוב של ההתחלה. כשהם הבינו, אז קיבלנו בעצם את הערך המוסף של העניין. ברגע שהם הבינו שהמקום שהם נמצאים בו הוא לא מובן מאליו, הוא התחיל איפשהו, והשירים האלה מדברים על ההתחלה, אז הם התלהבו ושרו בסוג של שליחות שהם לא הכירו לפני זה. השירה בקבוצה היא מאוד חזקה, זה הרבה יותר עוצמתי ונוגע ללב. תחושת שייכות, שזה דבר לדעתי שאין באף ארץ אחרת ואין במקום אחר, כי ארץ ישראל באנו מהגולה, באנו זה, יש לנו עבר ויש לנו שייכות שהיא נורא מיוחדת, שזה היהדות. וואו, אין מילים לתאר את זה. מצעדנו עוד יראים אנחנו פה, שזה אומר שאנחנו נהיה פה ולא משנה מה, אף אחד לא יעצור אותנו. זה שירים שעוברים מפה לאוזן, ואם לא, אז מי יודע מה יקרה, מי יודע מי יזכור ומי יודע מי הכל. החוויה שעברנו פה היום זה באמת חוויה חד פעמית. זה באמת השירים שעליהם
המולדת שלנו מתבססת. נגיד כמו השיר בפרטיזנים, שאומרים כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור. אז הנה זה הגיע לדור שלנו ואנחנו באמת נהנים לשיר את השיר הזה. זה היה ממש כיף. באמת? כן, זה כיף לשיר שירים. כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור. זה כאילו עובר מאחד לאחד, מייחד את כולנו, גם את הזקנים וגם אותנו. יצא לי לראות את הסרט שנערך על ידי תלמידים ואני מוכרח להודות שהתרגשתי מאוד. כמי שפיקד על אנשים וחינך אנשים במשך עשרות שנים, אני יודע היטב שהסיכוי שלנו לשרוד במזרח התיכון ובעולם של היום הוא קודם כל בלכידות, באהבת מולדת ובתרבות ישראלית. אני רואה חברים שלי שהילדים שלהם לומדים בחול ולא מוצאים מכלל אפשרות להישאר בחול, וזה ממש קשה לי לעבור על זה על סדר היום. ההתבטאות של הילדים ששרו את השירים האלה שאנחנו חונכנו לפיהם, היא אומרת בעצם את הכל. מה שאנחנו צריכים לדאוג זה שהילדים ישירו אותם ויכירו אותם, ואז כשהם באים להחליט מה לעשות כשיהיו גדולים, זה ישפיע עליהם מאוד. הדור של ההורים שלנו לא לימד אותנו, ואנחנו בגלל זה לא יודעים. ואם ילמדו אותנו, אנחנו נוכל ללמד, אבל לא לימדו אותנו. הכסף הדרוש יינתן לטובי היוצרים שיכתבו את סיפורו של העשור הראשון שבו באו יהודים מכל קצוות העולם, דוברי שפות שונות, חידשו את שפתם העתיקה ויצרו מדינה כנגד כל הסיכויים. כל בית ספר בישראל יוכל להעלות את המחזה הזה בסוף שנת הלימודים הבאה. בסופה של שנת חזרות חווייתית נפלאה שבה הלחנים והשירים יעדדו בין כותלי בית הספר, כל בית ישראל יראה את ההצגה. כך כל תושבי המדינה ואנחנו הנוער נדע שיש לנו כאן בית, שפה נהדרת עם שירים יפים, מלאי משמעות המבטאים שייכות ומסירות, שותפות גורל, נתינה, תרומה והקרבה, שאין עוד מקום בעולם כמו ארצנו ושמפה אין לנו לאן ללכת. אלי אלי, שלא ייגמר לעולם. זה מאוד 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 שונה מהחוויה הלימודית הרגילה שלנו. אף פעם לא עברנו דבר כזה. לא, חשבה שפעם בחיים.